שלום, זוכרים אותי? אני יוסף דוידוביץ' מהסרטון הקודם. אז קודם כל אני לא יוסף דוידוביץ' ולא פרופסור, אבל לגבי המפץ הגדול יש לי משהו חשוב מאוד להגיד לכם. הרי כל אחד ואחד שמאמין במפץ הגדול, הוא רק מאמין במפץ הגדול. תגיד לי, המדענים אמרו, המדענים יודעים. נכון, המדענים יודעים ויש להם נוסחאות ויש להם... הם יודעים. אבל סוף כל סוף גם המדען הכי גדול וגם אתה שיושב שם לא ראית את המפץ הגדול. אז תגיד לי, כן, אבל יש שכחים לוגיים ויש נוסחאות וכו' וכו'. אז אתה בעצם מסכים שדבר שאפשר להכריח אותו ולהוכיח אותו במהלכים לוגיים, זה כאילו עומד מול העיניים. אז בעצם משהו שאתה מצליח להכריח אותו בשכל, קיים. אז אנחנו מוכנים לצאת עם נקודת הנחה להמשך הדרך, שלאו דווקא מה שאני רואה, או מה שאני חש בחמשת החושים, נמצא וקיים. יש מושג של הכרח לוגי, וזה דבר שמכריח. לדוגמה, יש לנו פה ספר. הספר הזה, יש בו אותיות, עימוד, יותר מזה, תוכן, היגיון, בחוץ, כריכה, צבע, עיצוב. אף אחד לא יגיד, תשמע, זה יצא, ברור שזה לא יצא לבד. מישהו עשה את זה. אבל אני לא רואה את הבן אדם שעושה. אותו דבר, הכרח לוגי מכריח שהדבר נעשה על ידי מישהו. ומילא, אחרי שאנחנו את ההנחת יסוד הזאת, אנחנו יכולים להמשיך הלאה.